היי חבר'ה, שלום. לי קוראים עודד שובל, ואני פונה כאן לאנשי ההייטק שבינינו, אני כבר לא, אני כבר אקס הייטק לשעבר. הייתי הרבה שנים בתעשיית ההייטק, מאוד אהבתי את העשייה הזאת, מאוד אהבתי את האנשים, את הסביבה, את הפעילות, את הדינמיות. אבל בשלב מסוים כבר היה לי קשה. היה קשה עם השעות עבודה, היה קשה עם הריבוי טיסות לחול, היה קשה עם האינטנסיביות הזאת, למרות שנהנים, יש המון הטבות ושכר מאוד טוב לצד העבודה. אין ספק שזה שוק מאוד מאוד מתגמל. הייתי בתפקידים של תמיכה טכנית, תפקידי הנדסה, והייתי גם בתפקידים של ניהול עד רמה של מנכ"ל, יזם ומנכ"ל. בשלב מסוים זה כבר נהיה קשה, ואתם מחפשים אפיק אחר להכנסה שיוכל לתגמל אתכם בדומה למה שהרווחתם מן הסתם בשוק ההייטק. אני הייתי שם לפני לא מעט שנים, עברו הרבה שנים, ועברתי דווקא לשוק ההון, אבל עברתי לתחום מאוד מסוים בשוק ההון שקוראים לו שוק המט"ח. זהו שוק מאוד מיוחד, מאוד קשה, שהרוב נכשלים בו, והרוב לא מצליחים לייצר שם הכנסה יציבה לאורך זמן. זהו שוק שיצא לו שם של קזינו, למרות שזה לא נכון, זה שוק שעולה ויורד כמו כל שוק. למה אני פונה לכם? זהו שוק מתמטי לחלוטין, מדויק בצורה מתמטית לחלוטין. רק הרבה לא רואים את המתמטיקה שמאחורי זה, הרבה לא רואים את הדיוק שמאחורי זה. זה שוק מדהים בדיוק המתמטי שלו, אבל כמובן שהרוב לא רואים את זה. גם אני חשבתי שאם אני אביא את יכולות ההייטק שלי לשוק המט"ח, את האינטואיציות שלי, את הניסיון שלי, את הידע שלי, אני גם אעשה את זה שם, ולא הצלחתי. כאשר התחלתי לעבוד בצורה מתמטית, מדויקת, והתחלתי להבין איך השוק הזה עובד, התחלתי לראות פה יציבות בהכנסות. אני כבר הרבה שנים בשוק הזה. אני הרבה פעמים מתגעגע גם לשוק ההייטק, אבל אין ספק שבניתי לי עסק בבית, מסודר, אני עובד מהבית, אני קובע את הזמנים שלי, ואתם יכולים עדיין כמובן להמשיך לעבוד בתעשייה שלכם, אבל להתחיל לייצר לכם איזה ידע נוסף, מקור הכנסה נוסף, או לפחות בסיס, או יכולות לייצר הכנסה נוספת, משוק המט"ח, בזמן הפנוי שלכם, עד שתחליטו לעשות מה שאתם עושים, אולי תמשיכו כמובן בשוק ההייטק, אבל יש לכם כמובן הכנסה נוספת. עצם הידיעה להוציא כסף משוק המט"ח מייצרת לכם המון ביטחון, שמה שלא יקרה בשוק, מה שלא יקרה לתעשייה, לחברה, לא משנה מה, יש לכם את היכולת להוציא כסף מהשוק, לייצר הכנסה מהשוק. זה לא שוק קשה, זה שוק שההתמודדות בו היא מנטלית, זה שוק של לוחמה פסיכולוגית, אבל זה שוק מתמטי מדויק. זאת אומרת, אם נבין את המתמטיקה, איך השוק הזה עובד, ואם נוכל להתמודד איתו מנטלית, נוכל ללא ספק לייצר כאן הכנסות מעולות, בצורה יציבה לאורך זמן. הבעיה שהידע כרגע לוקה בחסר. הרבה לא מבינים את השוק הזה ומתפתים לכל מיני אסטרטגיות וקיצורי דרך ודברים שיראו להם מה לעשות על בסיס כל מיני כלים. ברגע שאתם תלמדו להבין את השוק הזה בצורה טובה, בצורה בריאה, תחשבו, יש לכם כלי עוצמתי מאוד להרוויח כסף משוק ההון, לייצר כסף בצורה יציבה משוק ההון. אבל התהליך הוא ארוך. התהליך הוא ארוך. הרבה חושבים שבקורס קצר, איזה ערב מבוא, קורס של איזה חברת מט"ח, איזה 5 מפגשים פה, 6 מפגשים שם, תוכלו ללמוד ולהכיר את השוק הזה. כל כך לא נכון. הייתי שם, ניסיתי, הוצאתי, לימדתי, שחררתי, לתובנות שלי גם אני אולי הגעתי בשלב מאוחר. היום אני יודע שעל מנת שסוחר יצליח בשוק הזה, צריך לקחת אותו יד ביד וללוות אותו. לעמוד על כל החידודים הקטנים, מעבר לידע, מעבר למתמטיקה, מעבר לדיוק, בואו תלמדו שפה, תלמדו התנהגות, תלמדו לנהל טרייד, תלמדו לחיות את השוק הזה בצורה נכונה. ומן הסתם, יש פה גם יתרון נוסף, שהרבה לא מבינים אותו, שדווקא הריחוק, דווקא המיעוט, דווקא הצמצום מייצר פה יותר הכנסות. כמה שתפעלו פחות, כמה שתהיו פחות מול מערכת הגרפים, מול מערכת המסחר, אתם תרוויחו יותר כסף. אז יש לכם אפשרות לייצר הכנסה על ידי ריחוק מעמדת העבודה שלכם. ממש ככה. אני רוצה ללמד אתכם לעשות את זה. אני רוצה לקחת אתכם יד ביד ולהוביל אתכם לרמת המסחר הגבוהה ביותר שקיימת כיום. אני לא חושב שרק בישראל, אני חושב שהידע שלי כרגע הוא חוצה, הייתי קורא לזה חוצה גבולות, חוצה יבשות. אני מכיר הרבה סוחרים גם מהעולם. אני מבטיח לכם את הידע האיכותי ביותר למסחר ומט"ח. אני אשמח לראות אתכם איתנו. שלחו אלינו אימייל לאלבריה. אנחנו נשמח לחזור אליכם עם מידע. ואני מבטיח וערב שאתם תצליחו בשוק הזה. אני ערב להצלחה שלכם. תודה רבה לכם, שלכם הרבה בהצלחה. ביי ביי.